אז תודה לכם שחזרתם אלינו, ועכשיו בפינתנו יש לי הפרעת קשב. אנחנו מארחים את גלית יצפן, מטפלת באומנויות, ואשתו של אלי יצפן, וחלק ממשפחה גדולה בכולם נמצאים עם הפרעת קשב וריכוז. אז שלום גלית. סוף סוף מישהו יטפל בהפרעות הקשב שלנו. על זה רציתי לדבר איתך. תגידי, מה קורה בבית? איך זה בא לידי ביטוי עם כל המשפחה? האמת שהגילוי היה לאט, כי אני בהתחלה חשבתי שהתחתנתי עם אלי, גם לא הבנתי שיש לו הפרעת קשב, אבל לאט לאט הבנתי שיש שם איזושהי בעיה. האמת שעוד אז לא ידעתי בכלל שיש דבר כזה הפרעת קשב. לא, אני אגיד לכם, הבעיה שבתקופת החיזור, אנחנו לא שמים לב לדברים האלה. זה נראה מתוקי. הכל נראה מתוקי. אני תמיד אומר לסטודנטים שלי, כן, עזבו את התקופה הזאת, תיגשו, תשאלו את אמא שלו לפני זה, איך הוא באמת, ולפי זה תקבלו החלטה. האמת שנכון. אבל בסדר, אבל הטעות הזאת נעשתה. שאלתי את אמא שלו, היא אמרה הכל בסדר. אז כן, הטעות הזאת נעשתה, ואפרופו, הבת שלי הקטנה, שהיא כבר בת 10, היא תמיד אומרת לי, אמא, תראי, אנחנו משפחה בהפרעה. את התחתנת עם אבא, נולדו לך 3 ילדים עם הפרעה, זה אומר שגם לי יהיה בעל עם הפרעת קשב? אמרתי לה, לא, אמא לא רוצה נכדים עם הפרעת קשב. מספיק, לפני שאת מתחתנת, אני שולחת אותך לאבחון. פסיכיאטר, נורולוג. איך את מסתדרת? רגע, אותה את שולחת? אותו. ואחר כן, ודאי. אני כבר הבחנתי. את יודעת, היא שולחת אותו לאבחון, ואחר כך היא מסתכלת לביתה ואומרת, לא, הוא לא. והיא תקשיב. באמת. תראה, האמת שתמיד בהרצאות שלי, יש לי הרצאה שנקראת עבודות במציאות, ובסוף תמיד יש איזו אימא שאומרת לי, תגידי, אז איך זה לחיות במשפחה בהפרעה? מה עדיף? עדיף נגיד, כי יש כאלה שבאים להרצאה כי יש להם ילדים עם הפרעת קשב, אבל ההורים לא עם הפרעת קשב. אז אמרו לי, מה עדיף? עדיף שגם להורי הפרעת קשב וגם לילד, או רק... מה עדיף, באמת? זו שאלה פילוסופית. אבל אני חושבת, ולפחות אני גיליתי שבבית שלנו, יש לזה יתרון. כי יש לנו המון דברים שאנחנו אותו דבר. אנחנו ממצים מהר. אז נגיד, אם הולכים לאירועים משפחתיים, אנחנו יודעים שאנחנו לא צריכים להישאר מההתחלה עד הסוף. יש לנו סימנים, מובן לכולם, שמישהו מאיתנו מיצה. גם יש בעצם איזושהי הבנה בדברים הקטנים. אני חושב שהפינה הזאת עם גלית מוקדשת ליתרונות, ואני אומר את זה בלי מירכאות כפולות, ולא בעצם ליתרונות של הפרעת קשב. אני אומר את זה, ותסכים איתי, אלה אנשים יותר רגישים. נכון. אכפת להם יותר. מצחיקים, זה הפרעה נורא מצחיקה. כן, הם הרבה יותר רגישות. אני אומר, שוב פעם, אני אומר לסטודנטים, אם אתם רוצים לחיות עם מישהו באופן שנים ארוכות ומשעמם, קחו. אבל אם אתם רוצים שיהיה לכם עניין בחיים, אני צודק. מרגע שאתה קם יש עניין. קודם כל, אצלנו כל אחד מתניע אחרת. זהו, איך זה קורה? אני למשל, סתם, אני בדרך כלל מתניעה הכי מהר, אני ב5 בבוקר, 5:30 כבר קמה, יש לי לוז מאוד צפוף, אני היפראקטיבית, אני רצה. בעלי יש לו התנאה מאוחרת, זאת אומרת, אנחנו הפוכים, וכל ילד דומה למישהו אחר מאיתנו. אבל זה הפרעה נורא מצחיקה, כי כל הזמן, נגיד, עד שאנחנו יוצאים מהבית, אנחנו יוצאים 7 פעמים עד שאנחנו יוצאים סופית. ולמה? כי כל הזמן, אתם יודעים מה השאלה ששואלים הכי הרבה בבית של אנשים הפרעת קשב? איפה? איפה המפתח ואיפה עבודה בהיסטוריה, וכל הזמן. עכשיו, אני למדתי, כמו שאתה אומר, במקום לכעוס את זה, זהו, איך אני כאילו מתבאסת על עצמי רצח. באיזשהו שלב אצלי מצאתי פטנט. אני נגיד בהרצאה שלי יש טיפ שנקרא בטעות. ומה זה הטיפ הזה? אם אחד מאיתנו, במשפחה של הפרעת קשב, כל הזמן קורה משהו, או נשפך, או נופל, פותחת את המקרר, פתאום אני באה יום אחד, רציתי לעשות שקשוקה, אני מכינה כבר את הכל, והכל ככה עומד, כל העגבניות, אני באה למקרר, פותחת, יש ביצה אחת. אז עשיתי שקשוקה עם ביצה אחת. אתה יודעת איזה יפה, אז מה אני עושה? אני מצלמת את כל הבטעויות. יש לי רעיון לעשות תערוכה שנקראת בטעות. כי זה נורא יצירתי, זה נורא מצחיק. אז אם אני באה הביתה אחרי יום עבודה, וכל המקאפ ככה מרוח על הרצפה, אני לא כועסת. חוץ מעל בעלי את לא כועסת. אני לא כועסת. אני רוצה להגיד עוד משהו. קצת על בעלי, כי הוא צריך לנקות, אבל גם אז הוא אומר, למה שאני נקי? את אמרת שאת רוצה לעשות תערוכה, נכון? גלית, תרשו לי להציע עוד יתרון, נראה אם אני צודק. כן. אנשים עם הפרעות קשב מגיבים מיד, כן, על דברים שקורים. אני אומר למנהלים, שיהיו לכם מורים עם הפרעות קשב. כי מורה עם הפרעת קשב, אם בכיתה מישהו מופיע... טק, ישר זה... סליחה, הוא מיד תופס שמישהו מתחיל. אדם בלי הפרעות קשב, מורה, עד שהוא שם לב, הם כבר חונקים אחד את השני. כן. והיכולת שלך בחינוך להגיב
מהר ומיידי, היא אני חושבת שהיכולת שלך בחינוך, ואני מוצאת את זה כאשת טיפול, הרבה פעמים טוב, ואת עם הפרעת קשב, אז איך את מטפלת באחרים? יש לזה יתרון, אתה עובד בקליניקה, אתה מבין, שאתה יכול לראות כל מיני סיטואציות בו זמנית. ואתה יכול לקלוט את הדברים זה יתרון גדול למטפל. למטפל זה יתרון גדול, כי גם המוח שלך כל הזמן בפלו, וגם אתה קולט כל מיני דברים שמישהו אחר לא קולט. עכשיו, אני לא הייתי רוצה שמורה תקלוט מי התחיל, הייתי רוצה שמורה אולי תהיה להפרעה, שתהיה קצת יותר יצירתית לדעת מה לעשות עם זה. במקום להעיר לילד שכל הזמן מקשקש, או מזיז את הרגליים, ותראה שהיא צריכה תנועה, תגיד לכולם, יאללה, אפ על הרגליים, בוא נעשה קפיצות, נעשה איזה משהו עם תנועה, ילדים צריכים תנועה. ואז שם שהיא תראה את היתרון ותגדיל אותו. במקום לתת הערה ביומן, הילדה מפטפטת, כי זה לא עוזר, כי בנות עם הפרעת קשב מפטפטות. היא תמשיך לפטפט. זה התנועה של הגוף שהן צריכות. אז במקום זה, לעשות עם זה משהו יצירתי. אני רוצה להבין דבר אחד, איך את הגעת לשלוות נפש הזאת עם זה? זה הורג אותי. כאילו שאת לא מתעצבנת, נגיד שיש ביצה אחת, או שפתאום הילדה עברה ואף הכל הפקל. מה, להתעצבן על עצמי כל היום? אם הייתי צריכה להתעצבן, הייתי מתעצבנת כל היום גם על עצמי וגם עליהם. אז על האמת שעל עצמי אני טיפה יותר כועסת. אבל אחרי שאנחנו מחמיאים, תסכימו איתי שגם להפרעת קשב הולך איתה גם פיוז קצר. ואנחנו לפעמים קוראים שני דברים. אנחנו כועסים, אבל אנחנו מהר מאוד תופסים את עצמנו. כן. אומרים הרבה פעמים שהפרעת קשב והמצבי רוח, זה הרי בעיה בוויסות, אז הכל מפריע. נכון, ריחות, טעמים, וגם הוויסות שאומרים שמצב רוח של בן אדם הפרעת קשב, זה כמו לחיות בלונדון. שיש 4 עונות ביממה, נכון? זה קיץ, חורף, וכל רבע שעה זה משתנה, אבל מה שטוב, מתחממים מהר, וגם ככה מתקררים. בפנים יש איזו נשמה קטנה, שהתפקיד שלנו זה לראות אותה. גלית, איך אומרים? השארת בי אור. גם אני לא מתעצבן על עצמי שאני שופכת דברים. אז יש לי עוד הרבה טיפים והרבה דברים שאפשר לעשות בבית, כי בסופו של דבר אני אומרת, צריכים שיהיה בית שמח. אז תבואי עוד, אנחנו מדברים פה הרבה על ההפרעות שלנו. תודה רבה לך, היית מדהימה.